מסתכלים על מלון שחורים לא פנאי. יפה, הרבה חוגים, כדורגל, ג'ודו, ריקודים, מוסיקה, יפה. כן, אבל לא יהיה בדיוק איזה חוג לבחור. ליד, כדורגל. כדורגל? פתאום כדורגל, יעשו ממני צחוק. ומה דעתך על מוזיקה? מוזיקה? אמא, אתם חייבים לשמוע ניגון שלמדתי היום בשיעור מוזיקה. בנות, ולריה ירדה מהגרה בחצי סנטימטר. מיכי התקף לוולריה. הביתה, הביתה, ולריה. לידיה. קוראים לי ליאת. ליאת היא בבית של אמא שלך. לידיה. בנות, להתרחק, יש לנו פה דומי. תרדי מהמשקל לפני שתשברי אותי. בנות, לידיה עלתה 48 גרם. תתביישי לך! מצטערת, פשוט אתמול לקקתי מלח מפופקורן. לקלקתי בטעות פופקורן. עכשיו בגלל טעות שלך, אנחנו מפסידים תחרות מדליה במינסק. בנות, עכשיו אנחנו במקום 6 בנות, אנחנו 5 בנות, ופופוטראם! מצטערת, זה לא יקרה שוב פעם. במקום להצטער אליי, תצטערי לתוך גלי. קדימה! בעיה של בנות כמו לידיה זה מחויבות. דברי את המועצות,
אני פעם שכחתי חישוק בבית. מאמן שלי קר, כן, שם זה היה גם שם של בן, זרק אותי לנהר. אני קפאתי, אבל לא ויתרתי. זרקתי את עצמי למדורה, אפשרתי. הקרבה. בנות, אני אתמול ללכת לתומים בחדר ההלבשה, מחדדת לכם בפלאפונים, ומה אני מוצאת בפח? גוגו של מישמיש. ולריה, את אחת גוגו של מישמיש? סשה, я ж говорить не сказал бы шевели. Но. Ми ахалта машиш. Того. אבא שלי, כשאתה אכל את הפרי ואני רק לפקתי את השפיות של המיץ. אני הרשיתי מיץ של גוגו? מיץ זה סוכר! סוכר זה פחמימה! פחמימה זה מוות! מצטערת! לא מצטערת לי! לוקחת כדור משלשל ומצטערת לתוך הסלה! המאמנת? כן, לידיה. קוראים לי ליאד. ליאד היא בפייסבוק, איפה ששורכים לך סלעי בצ'אט. מה רצית לספר לי, לידיה? לגבי יום חמישי יש לי בת מצווה. איזה יופי. והבת מצווה זה שבע בשקיעה. איזה מרגש. אז אני יכולה לצאת מוקדם? לא! זאת הבת מצווה שלי, זה כולה הסוף של האימון. כולה הסוף של האימון! כולה הסוף של האימון! אימון זה הכל. את יודעת שבגלל אימון אני לא הגעתי ללידה של ילד שלי? זה ממש חשוב לי ואני לא אוכל שם כלום. ואני מבטיחה. או, מבטיחה. עכשיו מבטיחה ומחר בבת מצווה את הולכת לעשות שמח. אבל. בקי עושה קמטים. את תראי בסוף כמו זקנה בת 16. להפסיד אימון בשביל בת מצווה, לידיה. פו! עכשיו לכי תשטפי דמעות שלה. באוויר קם, לא במים, שלא תבלעי לי איזה טיפה. אמא, שלא יכנסו לכם רעיונות לראש. רעיונות זה משמין. עכשיו, 10 שניות על הרגליים. 10, 9, 4, 3. מה לא רוקדת? בטח רוקדת. סמבה רוקדת, עכשיו!